ויקהל. זאת אחת מהפרשות התורה האהובות עליי, וזאת בגלל שהיא מדברת על כמה מהדברים האהובים עליי. לא, היא לא מדברת על קפה, אבל היא מדברת על אחדות ועל שבת. לאחרונה מדברים הרבה על היתרונות של יום מנוחה תוך ניתוק מהאינטרנט על מנת להשקיע בזמן איכות עם החברים והמשפחה. מעניין, הקדוש ברוך הוא כבר ציווה זאת לפני יותר מ4,000 שנה. זה נקרא שבת. פרשת ויקהל מתחילה עם משה, אשר אוסף את כל עם ישראל כדי לספר להם על הציווי של הקדוש ברוך הוא על שבת. 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. באופן מוזר, כתוב תעשה, העבודה תעשה. מבחינה דקדוקית יותר נכון להגיד תעשה, אתה תעשה את העבודה. אך אין שום דבר מיותר בתורה. לכל מילה ואפילו לכל אות יש מסר. אז בואו נסתכל מקרוב על מנת לראות מה הכוונה במילה תעשה, וכיצד ניתן להכניס את הדבר על תוך חיינו. תעשה פירושו להיות מעורב באופן פעיל בעבודה, לעומת הביטוי הפסיבי של תעשה. תעשה אומר כי העבודה תעשה מעצמה. מבט מהיר על ספר התהילים של דוד המלך יכול לעזור לנו לחשוף את הבחירה המסתורית של המילים. יש ביטוי, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. כדי לעשות משהו אנחנו יכולים להשתמש בידיים שלנו, בראש שלנו ובלב שלנו. התורה מלמדת אותנו, כאשר אנו עמלים במהלך השבוע כדי לספק את הצרכים שלנו, זה צריך רק להיות כרוך בידיים שלנו. כשמדובר על הראש והלב, הם צריכים להישמר בשביל לימוד התורה ועשיית מצוות. כמובן, כל אדם יכול וצריך ליהנות מעבודתו, אך עליו להימנע מלהיות שקוע בה לחלוטין. אנו לומדים לחיות עם הזמן, ללמוד מהפרשה בכל שבוע כיצד הדברים משפיעים על חיי היומיום שלנו. ואנו יודעים שכאשר אנחנו או בן משפחה אחר הופך להיות שקוע בעבודתו, הדבר יכול לעקוף או להאפיל על כל השאר, על הזמן המשפחתי, הזוגיות, בריאות, הערכה עצמית ואף על העושר האישי. תעשה מדגיש כי העבודה צריכה להיעשות כאילו היא הושלמה מעצמה. השולחן ערוך קובע חוק שאומר כל שבת אדם צריך לשקול את כל עבודתו כאילו הושלמה. אם מישהו מעורב יותר מדי בעבודה שלו, זה יכול לגרום לו לחשוב על עבודתו בזמן שהוא מעורב בפעילויות אחרות, גם כשהוא מנסה להטעין את עצמו, כמו בשבת. החסידות מסבירה, כשאדם עוסק רבות בענייני יום חול, הקשורים לפרנסתו, זוהי צורה קלה של עבודה זרה. הכיצד? יש להבין כי מאמציו של אדם אינם מספקים את מחייתו, וזה בסופו של דבר מגיע מהשם. התלמוד מסביר כי כל ראש השנה, פוטנציאל הפרנסה שלנו לשנה החדשה כבר הוחלט ולא ניתן לשנתו, אלא רק באמצעות תפילה וצדקה. אבל הפרשה מתחילה, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. כלומר, זה חיוני לנו לעשות את המאמצים האישיים שלנו, וכך דרך מאמצינו ברכתו של הקדוש ברוך הוא תרד ויהיה לברכה איפה להתלבש. זו שותפות. כמו זוג מאורס הממתין לנישואין, אנו מאורסים לקדוש ברוך הוא. אנו נזכרים בכך שהקדוש ברוך הוא מקדש את נישואינו כמו בשבת, כשאנו מקדשים את ליל השישי ואומרים אשר קדשנו במצוותיו. זה דומה לקידושין מתחת לחופה, קידוש הנישואין. כאשר אנו מבלים את השבת עם הקדוש ברוך הוא והיקרים לנו, אם אנחנו נותנים לעצמנו להיסחף ולהיות מוטרדים במחשבות על העבודה של ימי החול ועל פעילויות היומיום, אנחנו משפיעים לרעה על היחסים שלנו עם השם, עם יקרינו ועם עצמנו. לכל אחד מאיתנו מגיע מנוחה של שבת. אז בסוף השבוע הזה נאפה או נקנה חלה טעימה, נעשה קידוש על בקבוק יין משובח ונבלה קצת זמן איכות בלעשות את הדברים שאנחנו אוהבים עם אלה היקרים לנו.